לכל הקהל השבוי שהגיע לכאן בעל כורחו. התכנסנו כאן באולמי סרט נע בערב רגיל לחלוטין, ערב שאין בו כלום ושום דבר, סתם ערב רגיל רגיל רגיל. אתם ודאי שואלים את עצמכם, גבירותיי ורבותיי, מדוע חייב כל זוג בישראל על מנת להקים בית לבוא בברית הנישואין? אשרי התמימים. תכף גם תשאלו מדוע בכלל צריך בעולם הזה רבנים. ונעבור גבירותיי ורבותיי קהל נכבד לטקס העברת הבעלות על האישה, שהרי כידוע האישה היא רכוש וקניין לכל דבר ועניין. קח את הדף הזה שכתוב בשפה לא ברורה, תן אותו לכלה ותספר פה לכולם בכמה שקלים אתה מחפיץ אותה. עזוב, תחזור אחריי. הרי לך חתיכת נייר חסרת משמעות שלא תמנע מאיתנו בעתיד להתגרש אם נרצה. אז למה? טמבל. שיר שמעביר את הזמן, שיר שמעביר את הזמן, שיר שמעביר את הזמן, שיר שמעביר את הזמן, יהו. רוב הסיכויים שגם הזוג היפה הזה יתגרש בעוד כמה חודשים, מה שהופך את כל האירוע הנכבד הזה לארוחת ערב בינונית במחיר 400 שקלים בממוצע לסועד, לא כולל דלק ובייביסיטר. אבל הכלה רצתה שסבתא תראה אותה מתחתנת לפני שהיא מתה, וואלה יופי. אז בוא נסיים עם הדבר הזה. יש לך את העיגול? תוציא את העיגול. הרי את מורידה לחץ מהמשפחה. מראה לכל החברות שלך שניצחת. בכך שסגרת את הפינה לפני גיל 30. ונתת יד בפרנוס תעשיית החתונות. לחיי תעשיית החתונות הקדושה. כסף, כסף, כסף.